כל פעם אני שומע את זה שוב ושוב ושוב. הרב, אני לא מסוגל איתה, היא בזבזנית. הרב, כל דבר היא הולכת, היא קונה, דברים שממש לא צריך אותם, שטוטים. הרב, אני אתן לך דוגמה. צריך בבית לקנח את האף, צריך שיהיה טישו. למה ריבונו של עולם אני צריך לשלם על מפיות נייר בצבע ורוד 20 שקל, שיש לי בדיוק את אותה חבילה של טישו ב-2 שקל? למה זה חייב להיות בצבע ורוד ודווקא שעלה לי 20 שקל? הרב, יותר מזה אני אגיד לך. אגרטל. תקני אגרטל, בסדר, אבל למה אגרטל ב-300 שקל בגלל שהוא בצבע זהב? הרב, זה נראה לך הגיוני? היא כל היום מבזבזת. חברים, אנחנו צריכים להבין דבר אחד, והדבר הזה הוא אבן יסוד, ודבר אבל מאוד חשוב ופשוט. תראו, האישה קורצה מחומר אחר. אנחנו הגברים מחוספסים, אנחנו עשויים מהאדמה. אצלנו הפתרון הוא פתרון טכני. מעבר לזה לא מעניין אותי שום דבר. אתם יודעים איך גבר קונה חולצה לילד שלו? הוא ילך, ייקח מטר, 1.60 מטר, ילך לחנות, 1.60 מטר, לא רוצה יותר מזה. זה מכסה אותו מספיק. צבע, איכות של הבד, כלום. זה מכסה אותו, נתן איתי פתרון, מעבר לזה לא מעניין אותי כלום. האישה הייתי לחיות בגדים? איזה צבע זה? מה האיכות של הבד? כמה זה מחמם? איך הוא ירגיש עם זה בקיץ? היא לא מחפשת את הפתרון. היא מחפשת את היתרון. היא עשויה מדבר הרבה יותר רוחני מאיתנו. גבר, ברגע שאתה תבין את הצרכים של אשתך, שום דבר לא יראה לך כבזבוז. הרי מאיפה נגיעה לך המחשבה היא בזבזנית? אני אתן לכם דוגמה. אם עכשיו אנחנו נלך לילד כתב ונגיד לו, תקשיב, יש פה מכונית על שלט שעולה 4,000 שקל. מה אתה אומר? זה בזבוז לקנות אותה? מה פתאום אבא? זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. למה? כי במקום שהוא נמצא, בשבילו מכונית על שלט זה הדבר הכי חשוב בחיים. והוא יהיה מוכן לשלם את זה גם 4,000 שקל. אבל אנחנו, אנשים מבוגרים, 4,000 שקל, השתגעת? אני קונה בזה אוטו אמיתי. אני אקח את הילדים לבית ספר, אני אקח את הילדים לגן, אני אסע לאיפה שצריך. מה קורה? זה פשוט נקודת המוצא. בנקודת המוצא של הילד, בעיניים שלו, הדבר הזה נראה לו הכי חשוב. אבל אנחנו בתור מבוגרים, הדברים האלה נראים לנו אחרת. כנ"ל העיניים שלך והעיניים של אשתך. אשתך בעיניים שלה רואה דברים בצורה מסוימת. כי זה הצרכים וזה בסדר, זה טוב שיהיה לך את זה בתוך הבית. תבין, כשזה נמצא בתוך הבית, רק אתה מרוויח מזה. הרי בינינו, אם אנחנו צריכים לעצב סלון, איך הסלון שלנו נראה? שתי כיסאות של כתר, ועוד כיסא אחד באמצע הפוך בתוך שולחן, בזה נגמר הסיפור. אבל לאישה יש ראייה אחרת, תבין, אתה תרוויח מזה. תן לה לעצב, תן לה לקנות, תן לה לבזבז, זה יעשה לך טוב. בהצלחה.